אחד הספרים שרבנו גילה בהם יסודות, סודות וחוכמות נפלאות, זה סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. ורבנו מספר בסיפור האחרון שמובא בספר, מעשה משבעת הקפצנים, יש סיפור שנקרא הקפצן בלי הרגליים. אבל רבנו לא סיפר את הסיפור של הקפצן בלי הרגליים, רק רמז על הקפצן בלי הרגליים. כשרבנו סיים את הסיפור, הוא אמר שאת הסיפור של הקפצן בלי הרגליים כבר יספר משיח צדקנו. רבי נתן ושאר תלמידי רבנו מצאו הרבה רמזים מתוך דברי רבנו על מה מרמז הקפצן בלי הרגליים. אומר רבי נתן שהקפצן בלי הרגליים זה סוד השמחה והריקודים. פירוש הדבר שלפעמים העולם הזה כל כך הרבה כבדות מטיל עלינו ומכניס בנו חולשה ולפעמים עצבות ולפעמים התמרמרות, וזה דברים שחולפים ועוברים ועובים אצל כל אחד ואחד מאיתנו. כי העולם הזה, אומר שלמה המלך, מלא כעס ומחובות, וזה עובר עלינו. אומר רבנו בסוד הקפצן בלי הרגליים שאחת העצות היסודיות ביותר זה עניין של השמחה והריקודים. שאדם, בשעה שאדם מחזק את עצמו בשמחה ובריקודים ומרים את הרגליים מן הקרקע, הוא מתגבר על ידי זה על הכבדות ועל העצבות של העולם הזה. וזה, רבנו חילק את זה לשתי בחינות. אחד זה הניגון ואחד זה הריקוד. וכמה שזה לפעמים נראה, האם ניגון וריקוד כל כך יכולים לעזור לנו? אומר רבנו, כן, הניגון והריקוד יכולים לעזור לנו, ולא רק זה. כשאדם רגיל ללכת עם ניגון, מתרגל לנגן לעצמו, לשמוע ניגונים ולשמח את עצמו בזה, ומדי פעם בפעם גם מרים את הרגליים מהקרקע, על ידי זה האדם זוכה להרים את הנפש ואת הלב מכבדות העולם הזה. לכן זה נראה דבר מאוד פשוט, אבל זה אחד מהעצות המאוד מאוד יסודיות של הדור שלנו. כי אנחנו צריכים לדעת, אנחנו נלחמים בערפל העצבות והכבדות שאנחנו נמצאים בתוכם. פעם זה בעניין של פרנסה, ופעם זה העניין של הבית והאישה והילדים, ההורים, העבודה, וגם מה שעובר לנו בתוכנו. עובר, יש קשיים, יש התמודדויות. מלא, הקשיים והתמודדויות אפשר לעבור אותם. רק מה הבעיה הגדולה ביותר זה? זה הערפל של כבדות הלב וחלישות הנפש מתוך המעברים האלה. לכן גילה לנו רבנו בסוד הקפצן בלי הרגליים עצה נפלאה מאוד. הניגון והריקוד. ככל שמתרגלים, כפשוטו, ללכת עם ניגון וריקוד, על ידי זה מרוממים את הנפש מכבדויות ועצבויות העולם הזה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.